אחים יקרים, שבת קודש בן אדם הולך לישון, בזה אני מסיים, הולך לישון, אפילו שישנת מוקדם בלילה, אתה קם בבוקר, לפרט עכשיו חורף, קר, אם אתה שומע גם רעמים, בכלל זה מוסיף לאווירה, אם שומעים גם גשם, זה בכלל, אתה תופס את הקרית, אהובתי, חידתי, תמדי, ראשי נמלטן, אחרי פשטתי את קוטנתיך, חייל בשן, רחצתי את רגלייך, בית כנסת עכשיו, חמש דקות, חמש דקות, רק חמש דקות. אתם מכירים את החמש דקות האלה? מה שעה? שמונה וחצי. בסדר, אני אלך לשטיבלך. שטיבלך מתחילה שמונה וחצי. עוד חמש דקות. תשע וחצי. תשע וחצי. חבד. חמש דקות. רבע לשתים עשרה. עוד חמש דקות. מנחה שתיים. שתיים. חמש דקות. ערבית שלוש. אשפוז אח שלי. אתה מטורף. קשה לקום מהכרית? קום! קום! תתנער מהכרית שלך, קום. רבות מחשבות בלב איש בבוקר שהוא רוצה. והצד השם היא, תקום ים חרבן, קום, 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 קום ים מחלועה, קום לך להתפלל, קום. קום, יש לך הרבה מה להרוויח והרבה מה להפסיד. אתה יודע מה זה להפסיד תפילות, להפסיד ברכות, להפסיד ברכו, להפסיד קדיש, להפסיד אמנים, להפסיד קריאת התורה בציבור. בואי נעים, היית מבין מה זה השלל הזה? היית קם שעתיים קודם, עומד ליד הדלת בקור, מתי הגבאי מגיע? מתי הגבאי מגיע? אני אמות פה ולא הולך. זה צריכים לדעת.